שלום לכם, כאן איתי עם כהן פיטנס, והיום אנחנו נעשה אימון בטן מטורף שיעיף לכם את הקוביות החוצה ב7 דקות בלבד. אנחנו נעבוד על כל שרירי הבטן מכמה זוויות, ולכן נעודד גדילה וחיזוק שלהם. הרוטינה לא פשוטה בכלל, ולכן תגדירו לכם אותה כמטרה. ובכל פעם תעשו כמה שאתם יכולים עם מינימום הפסקה. ככל שנעשה אותה יותר, נצליח להשתפר בה יותר, ולבסוף היא פשוט תהפוך ל-piece of cake. אנחנו נעשה בכל סיבוב 2 תרגילים רצוף, במשך 30 שניות כל אחד. סך הכל 5 סבבים, ובין כל סבב לסבב יהיה לנו 30 שניות של מנוחה. אז מבלי מילים נוספות, אנחנו ניפגש במזרן. אוקיי, ב-30 שניות הראשונות מה שנעשה, זה נהיה למעשה בנבאסנה ביוגה. נרים רגליים כמה שיותר גבוה ישרות, ידיים גם ישרות פרוסות לצדדים, גב זקוף, חזה בולט קדימה, כל שרירי הליבה באקטיבציה. ואנחנו מנסים להחזיק כאן סטטים, להישאר גבוהים עם הרגליים, עם הגב. אם צריך כיפוף קל בברך תמיד אפשר, השאיפה היא ליישר כמה שיותר, להחזיק רגליים גבוה, והתחלנו עכשיו. נסו לשמור על עצמכם כמה שיותר סטטים, לא לקרוס עם הרגליים, להישאר גבוהים כל הזמן, כמה שניתן, לתת בראש. 30 שניות ראשונות, אנחנו עדיין בקצת חימום, קצת להזרים חום אל שרירי הליבה. יש לנו עוד 5 שניות כאן. 2. מה שנעשה עכשיו, זה נהיה בהולו בדי. מרפק לברך נגדית, ועלייה לווי-אפ. טאץ', וי-אפ, טאץ', וי-אפ. תמיד אפשר בווי-אפ לכופף קצת ברכיים אם צריך, אבל השאיפה היא להיות עם ברכיים כמה שיותר ישרות בווי-אפ, וכאן ממש לעשות את הטוויסט, להביא מרפק לברך נגדית, ולנסות גם בווי-אפ לעלות עם הידיים לכיוון הבעונות. נעצור 30 שניות. נייס, סיימנו את התרגילים הראשונים. בסבב הבא, התרגיל הראשון שנעשה יהיה ליישר רגליים כמה שיותר, 90 מעלות לקרקע, חזה מתרומם, ידיים באות לכיוון הבעונות, אנחנו חוזרים למטה. התרגיל הבא יהיה להתחיל מהולו בדי, רגליים ישרות, ידיים פרוסות קדימה, ברכיים לכיוון החזה, וליישר חזרה. אנחנו מתחילים בתרגיל הראשון, 30 שניות. התחלנו עבודה. חזה עולה גבוה, ידיים באות לכיוון הבעונות. נסו לדחוף חזק את החזה למעלה. Give everything you've got. כל הסבב הזה סך הכל הוא 7 דקות, כל הרוטינה. אנחנו עושים בכל שנייה הכי טוב שאנחנו יכולים. חזק, תרגיש את הבטן שורפת. 2, 1, ועברנו ל-Hollow Body Tucks. ברכיים לחזה, וחזרה ליישר. נסו לשמור על קצב אחיד, קצב רציף. וחזרה ליישר. רצוי תמיד להוריד קצב במקום ממש להפסיק את התרגיל. אז אפשר פשוט להאיץ את הקצב, לנסות לסיים את כל הזמן של התרגיל, ואנחנו במנוחה. מעולים, נייס. בתרגיל הבא אנחנו נהיה בפלנק על העמות, וננסה להביא ברך לכיוון הזרוע וחזרה. בתרגיל הבא נהיה פשוט בפלנק על העמות סטטיים, הגב טיפה עגול, ממש הבטן נצמדת לגב התחתון, העמות דוחפות חזק את הרצפה ככה שהשכמות מתרחקות אחת מהשנייה. אנחנו נתחיל בעוד 5 שניות. את הברך אל המרפק, התחלנו. שוב, גם כאן נסו לשמור על קצב אחיד, תמיד אפשר להאט את הקצב, העיקר שאנחנו לא מוותרים, אנחנו מנסים להחזיק לאורך כל ה-30 שניות, לתת ברך לכיוון הזרוע, להמשיך כל הזמן לדחוף עם האמות את הרצפה למטה, ככה שהשכמות מרוחקות אחת מהשנייה. Keep going, 2, 1, ולהחזיק סטטים, לא לוותר. Hold,
נגן קצת יורד למטה, מנח גוף ישר. כל הזמן שכמות מתרחקות. hold it. נסו להיות כאן סטטיים, להרגיש את הרעידות, להרגיש את המאמץ. זה טוב. זה אומר שאנחנו יוצאים מאזור הנוחות. אנחנו הולכים להשתפר, לחזק את כל שרירי הליבה. Nice. Try to hold 2, 1, והפסקה. מעולה. חצי דקה הבאה, אחרי המנוחה, אנחנו נהיה על האמות, על האמה הימנית בסייד פלנק. ננסה להוריד אגן, להרים אותו כמה שיותר גבוה, לעשות רוטציה, לחזור למעלה, ושוב להוריד, לעלות, thread the needle, וחזרה למעלה. ב-30 שניות אחרי, אנחנו נעשה אותו דבר לצד שמאל פשוט. אז נתחיל בעוד 2, 1, וסטאפ, פיתול קטן, וחזרה. ירידה עם האגן, עלייה עם האגן, יד נכנסת עמוק, הולכת חזרה למעלה, ירידה של האגן, עלייה של האגן, thread the needle, and back up, down, up. כשאנחנו מכניסים את היד עמוק, אנחנו רוצים לשמור את האגן תמיד גבוה, לא לתת לו לקרוס למטה, מכאן שוב, down, up, ועברנו לצד שמאל. נעשה את צד שמאל כאן, let's go. נייס. בשתי תרגילים האחרונים מה שנעשה, בהתחלה נשכב על הגב, ברכיים מעל כפות רגליים. נרצה לעלות עם הראש, להביא יד מתחת לרגל נגדית, ממש לתת אגרוף באלכסון קטן, ולחזור למטה. ובתרגיל האחרון, ב-30 שניות האחרונות, אנחנו נהיה בפלנק רגיל על כפות ידיים, נביא ברך למרפק נגדית בריצה, ואם צריך בהליכה, תמיד אפשר בהליכה. העיקר שאנחנו לא מוותרים, שעוברים על קצב. אנחנו מתחילים לעבוד, let's go. ממש לתת כאן אגרוף חזק, לעלות גבוה עם הראש, להפעיל את הבטן ולשמור על קצב. Let's go. 3, 2, 1. ועברנו ל-switching mountain climbers. Give everything you've got. אולי אפשר יותר מהר. Let's go. 10 שניות. לא מוותרים. Switch. 5, 2, 1. נייס. וואו, חברים, איזה אימון בטן מטורף עשינו עכשיו. כל הכבוד למי שעשה את האימון הזה. אני מרגיש ממש בפעם. מטורף. מי שעשה את האימון הזה והולך לעשות אותו גם בהמשך, הולך לראות שיפור ענק בשליטה בגוף שלו, ביכולת שלו לקשר בין פלג גוף העליון לפלג גוף התחתון. אתם הולכים לראות כמובן גם שיפור באסתטיקה והכל. אז כל הכבוד, תמשיכו לעבוד, ממש לראות את הרוטינה הזאת כמטרה. בכל פעם לנסות להשתפר, אולי לעלות קצב, אולי לעלות את כמות השניות שבהם אנחנו מצליחים לעשות כל תרגיל, ומוזמנים לספר לי בתגובות איך היה, מה בא לכם לראות בסרטון הבא, ואנחנו נתראה כבר בסרטון הבא, אז להתראות.